זהו. זה סבבה שם. אוקיי. תן לי טיפ למעלה טיפ. אף תדעי וחמודי. יפה מאוד. עכשיו תעשה לתומר. תעשה לתומר. בוא נראה אם הוא יצליח. טוב? בוא נראה. אבל לא עשית לי למטה כדאי. הוא עשה, זה מאוד מאוד מהר. די, רחב ודי. תן לי כיף. תן לי כיף. בווידאו סתם רואה עושה כזה תן כיף. איך עושים לבד? תן לי כיף. לא. תן לי כיף. תן לי כיף. מעלה דיף. רק תדעי. וחמודי. אבל אתה יכול יוגי את הפלטים. תן לי כיף. לא, עכשיו אתה נותן לי. תן לי כיף. למה להעדיף? למה זה כדאי? אוי. אוקיי, עוד פעם. תן לי כיף. די. למה להעדיף? למה להעדיף? לא רוצה. לא רוצה? מה עושה עם הגדל? תן לי טיפ. למה להביא? למה תדעי וחמודי? עכשיו אתה. תן לי טיפ. לא, היא מרדת. לא, היא מרדת. לא, היא מרדת. תן לי טיפ. למה להעדיף? למה זה כדאי? שי, תראה לנו איך אתה יורד מבית העץ. ראית תומר שהוא כבר יודע לעלות ולרדת? לעלות אני יודע, לרדת זה כן, הוא כבר ידע. רגע, אני צריך להוריד כשאני אהיה יחף. אני צריך. שאני אהיה. רגע. צריך שזה יהיה יפה. יחף אני צריך. למה זה עוזר לך שאתה יחף? הנה, זה טוב. רגע, נזרוק את זה. אני נכנס פה. יאללה. עכשיו תראה לנו איך אתה יורד לבד. שי. יאללה, שי, יאללה. תעלה, תיכנס פנימה ונמסור לך את הכדור. לא, צילחת. אוקיי, עכשיו אני אצליח. כי זה טרום. לא. לא, שיפרט אבל. כמעט. אוקיי. עכשיו אני בטוח. לא, כמעט. לא, זה שי, אבל אתה חוסם את החלון. יופי. עכשיו! תזרוק. וואו, צילחת. שי, עכשיו תראה לנו איך אתה יורד. אוקיי, עכשיו. לא רדת. תראה, תומר. רגע, לא להפריע לו עכשיו. כל הכבוד. תמשיך. בואי
נמדדה. שמת נמדדה? כן, כן, היא נמדדת אותך.